אישי ממי יירא. אדוני מעוז חיי, ממי אפחד? בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי. צרי ואויבי לי המה חשלו ונפלו. אם תחנה עליי מחנה לא יירא ליבי. אם תקום עליי מלחמה בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש. שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. חזות בנועם אדוני ולבקר בהיכלו. כי יצפנני בסוכו ביום רעה. יסתירני בסתר אוהלו בצור ירוממני. ועתה ירום ראשי על אויבי סביבותיי. בהסתך באוהלו זבחי תרועה. השירה והזמרה לאדוני. שמע אדוני קולי אקרא וחנני וענני. לך אמר ליבי בקשו פניי, את פניך אדוני אבקש. אל תסתר פניך ממני, אל תטבע עבדך. עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני. אלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני. ואדוני יאספני. הורני אדוני דרכך ונחני באורח מישור. למען שוררי אל תתנני בנפש צרי. כי קמו בי ידי שקר ויפח חמאס. לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך. וקווה